טוב צדיקים, אנחנו בהלכות שבת. זה הסרטון השני כבר, בסייעתא דשמיא. התחלנו, הקדוש ברוך הוא יושיע אותנו שכל עם ישראל יזכו לשמור שבת כהלכתו, וממילא אם ישמרו שבת כמו שצריך, ודאי שכולם יהיו עשירים, בני מלכים צריכים להיות עשירים. אז אני רוצה שכולם יהיו עשירים, אז אנחנו ניתן שתי הלכות, ובעזרת השם, מי שמפסיד דרך הקבוצות, יכול להיות לראות ביוטיוב, אחר יש סרטון ראשון, סרטון שני, אז זה הדרך. טוב, מתחילים, או ממשיכים אפשר להגיד. טוב לקנות ולהכין את כל צוחקי השבת ביום שישי. אבל אדם פעמים קשה לו, כגון בחורף, שהיום קצר, שזה גורם להרבה לחץ בבית, שילדים קטנים ועוד ועוד. אז נתחיל את ההכנות קודם יום שישי. לעשות קודם יום שישי, כן, עושים את ההכנות, מתחיל יום חמישי, עושים את הבית, כן, אומרים, עושים שטיפה לבית, ומכינים כמה שיותר, עושים את כל המאכלים הדרושים, למחרת רק יש לשטוף את הילדים, מי שיש לו 8, 10 ילדים, 12, 14, 16, כל אחד לפי הילדים שלו, שוטפים אותה, כן, רוחצים את הילדים, לאט לאט, וכמובן, ללכת למקווה, לישון איזה שעה, ו... הטוב ביותר זה לגמור את כל צורכי השבת עד חצי היום. השטיפות, הצעדים באים הגנים, כן, אבל כל צורכי השבת, מאכלים והכל, חצי היום, כמו שכך כתב הארי, זה הדבר הכי טוב, הכי... ואחרי זה ללמוד קצת תורה, ללכת למקווה, ללמוד תורה, קצת לישון, כן, לכבוד שבת, כדי שהוא יהיה ער בארוחה, להכין סיפורים, חייבים להכין סיפורים, להכין שירים, ללמוד כל השבוע שירים, זה לא בעיה. אפשר ללמוד, היום, הם כל אנשים, אני יודע איפה, ילמדו שירים, ישימו להם דיסקים, שירים, יש מלא דיסקים, וילמדו איך לשיר שירי שבת. העיקר שיהיה תורה, תורה כמובן, שיהיה חשוב התורה בשבת, כן, ודאי, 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 תורה ותורה ותורה ותורה. אנחנו ממשיכים. בהכנות לשבת, כן, שאדם קונה מצרכים, או שאדם עושה בישולים, כן, ביום חמישי או ביום שישי, יאמר לכבוד שבת קודש. בדיבור הזה, על ידי שהוא אומר ממש בפה, היא עכשיו עושה בישולים, לכבוד שבת קודש. על ידי שהוא אומר לכבוד שבת קודש, מהעולמות העליונים, כן, וישר נותנים קדושה על המאכל הזה, כן, משרים קדושה על המאכל הזה, וכמובן שזה מצווה גדולה. קודם שיוכל בשבת גם יאמר הרני בא לקיים מצוות עונג שבת. כן, כתוב שמצוות עונג שבת היא מן התורה, כך כתב קוראת הגמרא בשבת. כן, לכן רבותיי יקרים, לפני שיוכל להגיד הרני בא לקיים מצוות עונג שבת, אז אפילו שזה עונג של עצמו, הוא אוהב לאכול, אבל זה גם מצוות עונג שבת, ואז זה הדרך. רבותיי יקרים, עד כאן עזד יחודה. חזק וברוך.